עידית מדיטוש, מתכונים מומלצים. היום נכין עוגת גבינה בארומת לימון, עוגת גבינה קרה עם פירורי ביסקוויטים. בואו נתחיל. טוב, מה אנחנו צריכים? שרוול ביסקוויטים, כוס וחצי סוכר, 100 גרם חמאה, אנחנו נמיס אותה, לימון אחד, 2 שמנת מתוקה של 32%, אפשר גם 38, גביע יוגורט, 500 גרם גבינה, שזה 2 גבינות לבנות קטנות, 5% אני משתמשת, אפשר גם 9, אבל אני משתמשת ב5. בג'לטין יש פה חבילה, צריך חבילה, שקית, פלוס כפית. תכף נכין אותו עם מים רותחים. בואו נתחיל. אנחנו בהתחלה נמיס את הג'לטין, שקית, פלוס כפית, אחת, עם מים רותחים. חצי כוס של מים רותחים. נערבב את הג'לטין עם המים הרותחים שלא יהיו גושים, כמה שניות, ונשאיר את זה לצינון בטמפרטורת החדר. טוב, עכשיו נרסק את הביסקוויטים. אפשר במעבד מזון, אבל אני אוהבת את הפירורים קצת גדולים, שירגישו אותם. אז אני מכניסה לשקית ניילון. סיימתי לפורר אותם. אני כרגע מכניסה את החמאה למיקרו בפולסים של 30 שניות כל פעם, שהיא תימס, ואחר כך אני אשפוך אותה עליהם וילוש אותם קצת. אוקיי, החמאה נמסה, זה המצב שלה. ככה במצב הזה היא בסדר. אני מוסיפה אותה על הביסקוויטים. מערבבת, שכולם ירטבו. אני אוהבת טיפה ללוש את זה, כי אחר כך צריך לשטח את זה בתבנית, וזה נהיה יותר רך קצת. אוקיי, לפני שאני משטחת את הביסקוויטים בתבנית, אני לוקחת כוס, ממלאה אותה, ומניחה במקרר בצד, לקישוט אחר כך, מעל העוגה. עכשיו אני אשטח. גודל התבנית הוא 24, ככה היא יוצאת יותר גבוהה. אפשר גם 26, היא תצא טיפה יותר נמוכה, אבל אני אוהבת ב-24. אני מהדקת עם היד את כל הביסקוויטים לתחתית. מהדקת, טוב טוב. נגרר את הלימון, רק את הצהוב, קליפה שלמה, לא את הלבן, שלא יהיה מר. הצטרפו אליי ליוטיוב, לערוץ דיטוש, מתכונים מומלצים. במתכון הבא אנחנו נכין חמין צמחוני לתשעה באב, לימים שאסור לאכול בשר, חמין ממש טעים, ותצטרפו שקבלו התראה על המתכון. אני צריכה כף מהמיץ לימון, להוסיף, בלי גרעינים כמובן. כף תמצית וניל. אופה. אם יש מים בגבינה, לסנן אותם, להוריד אותם. כוס וחצי סוכר. אני אערבל מעט את הגבינות לתערובת אחידה יחד עם הסוכר. נמסתי את הסוכר עם הגבינות. אוקיי, הג'לטין התקנן מעט את טמפרטורת החדר, אני מוסיפה אליו את היוגורט. אני מוודא שאין גושים, כמו שאפשר לראות אין גושים. אם יש גושים, מעבירים דרך מסננת לקערה אחרת, ואז מוסיפים את היוגורט. אבל פה אין.
אוקיי, אחרי שהרבבתי אותו לתוך הג'לטין, אני מוסיפה אותו לגבינות, ואני מערבלת את הכל ביחד. אני מעבירה את זה לצד, לצינון קל. אני אקציף את שתי השמנת לקצפת יציבה מאוד, אחר כך אני אוסיף אותה לתערובת של הגבינות. טוב, הקצפתי את השמנת לקצפת יציבה מאוד, ואני אאחד בין התערובות. כמו שאתם רואים פה, זה קצת הסמיך, סימן שאנחנו בכיוון הנכון. אני מאחדת ביניהם בכמה פעמים, אוקיי? איך הערבוב, יש קצת גושים, לא להתרגש מזה. נמשיך לערבב עד לתערובת חלקה ואחידה. אוקיי, התערובת חלקה ואחידה. אני אצוק אותה על השכבה של הביסקוויטים בתבנית ואכניס לקירור. וואו, הארומה של הלימון משגעת. אני איישר אותה קצת. זהו, היא מוכנה לקירור. 8 שעות לפחות. לילה. אוקיי, העוגה הייתה במקרר 8 שעות. לילה בעצם, אני שמתי אותה. עכשיו אני אקשט אותה עם הפירורי ביסקוויטים שנשארו. אני קצת מפוררת אותם, כי הם היו במקרר, קשו, ומפזרת מעל. עכשיו, אחרי שפיזרתי עליה את הפירורים, אני מפרידה אותה מהדפנות, בעדינות עם סכין. ומשחררת, קפיץ. והנה היפהפייה שלנו. תודה שצפיתם בי. אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות בתחתית הסרטון. יש גם קישור למתכון המלא. נהנתם מהמתכון? עשו לי לייק. נתראה בסרטון הבא.